טוב, אהלן חבר'ה, אנחנו עושים סרטון קצרצר בשביל להסביר לכם על דגם 612 של חברת קידו. כמו שאתם רואים לפניכם, הטרקטורון מתאים לילדים מגיל 6 עד 12, כי שמו כן הוא 612, אני אומר 6 עד 12. אז הטרקטורון הוא טרקטורון שטח לכל דבר, הוא טרקטורון מקצועי, היה פעם טרקטורון אמיתי, הוצאנו לו את המנוע האמיתי, והתקנו בפנים מנוע חשמלי משודרג עם בטריות. נכון להיום, צעצוע נחמד מאוד. אז אנחנו נתחיל. בגדול, יש לנו את הסוויץ' התנעה. בעצם כרגע זה על אוף. מגיעים שתי מפתחות. אחד לילד ואחד ספר בצד. סובב את המפתח. שתי סיבובים. האינדיקטור פה ידלק, ואתם יודעים שהטרקטורון מוכן לעבודה. נותנים גז. והטרקטורון נוסע. יש לכם את הגיר, בעצם משהו מראה, ואני אחדד עוד רגע, בעצם הירוק מראה forward, זה הקדימה, זאת אומרת קדימה, תדחוף את זה טיפה שמאלה, אוף זה ניוטרל, ועוד טיפה שמאלה, רוורס. וחוזר חלילה. שימו לב, רק הצד הזה, לא לנסות לדחוף את זה לצד השני, שכמו שאתם רואים, אין פה שום דבר, דחיפה חזקה עלולה לשבור את הגיר וחבל. אז ניוטרל או קדימה, החלטה שלכם. מעבר לזה, יש לנו פה את המדומם מנוע, מה שנקרא. אתם לוחצים על המדומם, זה מנתק את המנוע, סוגר מעגל, טרקטורון עובד. אתם בסוויץ', הדלקתם אור, נדלק אור, הדלקתם או חיביתם את האור, זה החלטתכם. זה אומנם היה פעם סטארטר של התנעה, היה אמור להיות צפצפה, הסבב הזה לא עשינו אותו, הסבב הבא נדאג שיהיה גם צפצפה. עד כאן בעצם כל המכלולים שמרכיבים את הטרקטורון, ברקס שמאלי, זה מדליק את האור מאחורה, כמו שאתם רואים, נותן לחיצה, ברקס ימני, קדמי, ברקס אחורי. עד כאן הקדימה. מה שיש לנו פה לדעת בנוסף, זה שכאן למטה יש לנו את השקע הטעינה. שקע הטעינה, אם תשימו לב, מה שאני מחזיק ביד זה המטען. תשימו לב לחתך חריץ שיש לו כאן, הוא צריך להיכנס בדיוק בחריץ איפה שנמצא בטרקטורון. כמו שאני רואה זה כאן. אז אתם מכניסים אותו, זה הכל. אין צורך לסגור את ההברגה, כן, מיותר. ברגע שהוא נכנס והמטען עבר מירוק לאדום, זה אומר שהטרקטורון כרגע בטעינה, אפשר להוציא אותו. יש לנו פה את המפתח מהירות. בעצם פה אתם שולטים על המהירות נמוכה או גבוהה, בהתאם לשליטה של הילד. שוב פעם, שתי מפתחות, אחד לאבא, האמת היא, והשני גם לאבא, כדי שהילד לא על דעת עצמו יעביר מהירות וייסע עם הטרקטורון. אז שמתם את המהירות, הוצאתם, שמרתם את זה בצד, הילד למד לרכוב, הכל טוב ויפה, החלטתם שהוא שולט מספיק בטרקטורון, אתם יכולים לתת לו את השליטה על המפתח. אז כמו שאתם רואים, זה הטרקטורון, זה כל הסיפור. אם יש לכם שאלות, נשמח לענות. דבר אחרון שהייתי רוצה להוסיף לפני שאנחנו מסיימים, פה נמצא המטען. המטען הוא 36 וולט, כמו שאמרתי, מטענים אותו מאחורה. במידה והטרקטורון הפסיק לעבוד, יש פה רילי, הוא קופץ. זאת אומרת, מצב של עומס, מצב של תקלה אפשרית, אוטומטי הוא קופץ. שאתם עושים, מראים את זה למעלה, זה הכל. טוב, חברים, זה הטרקטורון 612, חברת קידו. כל שאלות, יכולים לפנות אלינו. תודה רבה, להתראות.